שאדמור הזקן, מצטט מאדמור הזקן בעל התניא בספר התניא בפרק ג' אז רבנו, הכוונה לאדמור הזקן בספר של בינונים, של הכוונה לספר התניא בפרק ג' אז אדמור הזקן שם אומר שיש לאדם ג' מוחין שזה נקרא חבד, חוכמה בן הדעת, בשבע מידות, יש לו, יש לו שלוש דרגות שהן נקראים מוחין ושם המידות שלנו מכירים מידות, וזה, ובעצם המקור של הגימיל מוחין ושבע המידות הם השתלשלות מעשר השפירות העליונות. כי גם בספירות יש לנו אותן שפירות, חסד גבורת חוכמה בן הדעת, חסד גבורת תפארת, נצח עוד יסוד מלכות. שכל זה הוא בנ, באיפה? בנפש, בנפש יש את הנפש, רוח ונשמה. שהם החלקים של הנשמה, איך שהם מחולקים לחמישה חלקים, אז שלושה חלקים האלה שנקראים נפש, רוח ונשמה, שהם המתלבשים בגוף האדם, אז שם יש את ההשתלשלות הזו של ג' מבוכין ושבע מידות. אבל עניין, אומנם, עניין המסירות נפש על אלוקות, זה שיהודי בעצם, איך שהאדמו"ר כן תמיד אני אומר, מה שיהודי אינו יכול ואינו אינו רוצה ואינו יכול חס ושלום להיות נפרד מאלוקות, הוא לא רוצה לעשות עבירות. זה מעצמות אורי סוף של למעלה מעשר עם עניין הספירות, שבראשית היא ספירת החוכמה. שהספירה הראשונה היא חור... ספירת החוכמה, אז מלעל לזה, בדרגות הגבוהות יותר, עצמות אורי סוף עצמו, שם מגיע הרגש הזה שיש לכל יהודי שהוא לא יכול ולא רוצה. לעשות עבירות ולהיפרד מהקדוש ברוך הוא. יש פה רעיון עמוק מאוד, אבל בהזדמנות צריך לדבר עליו יותר בארוחה. בהלכה, אז אנחנו הנהגות הבוקר, אחד הדברים שהיהודי צריך בבוקר לעשות זה לקרוא קריאת שמע. אנחנו עושים את זה בדרך כלל עם התפילין. בזמן התפילה אנחנו גם עונים את, את, את קריאת שמע. אבל לפעמים... הקריא... כשאנחנו מגיעים לתפילה לקריאת שמע זה כבר אחרי הזמן של ב... בקומך. בקומך יש לו זמן, שהזמן הוא שלוש שעות של היום, שאת זה מחשבים בחישוב, יש שיש שני גרסאות איך לחשב את זה, אבל אפילו לפי הגרסה של אדמו"ר הזקן, במגן אברהם, ועוד הרבה פוסקים אחרים, שהיא גרסה מאוחרת יותר, שה... שהזמן של סוף זמן קריאת שמע הוא 35 דקות הבדל ביניהם, עם כל זה, יש את העניין של <coughs> של... של של זמן קריאת שמע. אז לכן כדאי לקרוא קריאת שמע לפני הזמן הזה. בדרך כלל זה שמונה וחצי, תשע, אולי... בין תשע וחצי. אז מה, אז יש כאלה באמת שבבוקר, לפני ש... בבריקות השחר, אחרי בריקות השחר, כשמגיעים עוד לפני הקורבנות, אומרים את הקטע של שמע בשביל לסדר את העניין הזה. ויש כאלה שטוענים שצריך להגיד את זה עם תפילין, אז צריך להניח תפילין ולהגיד את זה. כל, כל אחד לפי המנהגים שלו, אבל העיקר זה להשתדל שלא נפסיד את זמן קריאת שמע. בתפילה עצמה, אנחנו בלימוד של התפילה, אנחנו מתחילים היום את הקטע הבא, הללויה, כי טוב זמר אלוהינו כי נעים נבע. אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא, כי טוב, עצם, עצם זה שאנחנו משבחים ומזמרים לקדוש ברוך הוא, זה עצמו, הללויה, כי טוב, דבר טוב זה לזמר לאלוקינו ונעים ונאה להללו. למה? כי בוני ירושלים השם נדחי ישראל. מה זה בוני ירושלים השם נדחי ישראל? הקדוש ברוך כשאנחנו מתפללים, כשאנחנו עושים מעשה מצוות, אנחנו בעצם בונים את בית המקדש השלישי. כך מוסבר בחסידות. לא כתוב יבנה ירושלים השם, שזה בעל הגאולה, אלא בונה, זאת אומרת עכשיו. כל מעשה טוב שהיהודי עושה זה עוד לבנה. בבית המקדש השלישי שירד מהשמיים, אז אנחנו לכן אומרים בונה, כל רגע הקדוש ברוך הוא בונה כל מעשה טוב שאנחנו עושים. אז לכן אנחנו אומרים בונה ירושלים השם, כל מעשה טוב שאני עושה עכשיו, זה מה שיגרום לסיום בניית בית המקדש השלישי, שנראה אותו בקרוב ממש יורד משמיים ועומד בירושלים במלואו, בעבודתו. שזה יהיה מיד, שיהיה לנו יום טוב, בשורות טובות לכל טוב.